דוב, נתחיל עם בשורה לא משמחת. ביום שלישי האחרון הלכה לעולמה זמרת ישראלית. אז זמרת את החלוצה בזמר הישראלי וביום התיכוני בפרט. זמרת היא דליה עמיהוד. דודי פטימר, חוקר מוזיקה, איתנו על הקו. שלום דודי. שלום חברים. אז איך דליה תרמה ביצירותיה לזמר העברי והים התיכוני? טוב, תראה, דליה החלה לשיר מקצבים ים תיכוניים בתקופה הבאה, זה היה נחשב וטו, זה היה סוג של גטו ממסדי, אתה יכול להגיד, ובתעוזה שלה היא הביאה את הביצועים האותנטיים ומלאה הרגש שהייתה ממניחות היא הניחה את אבן היסוד של המוזיקה הים תיכונית, ו... למעשה זה מה שהיא טענה גם שגרם להחרמתה, סוג של החרמה בתקשורת, לכן היא לא זכתה להצלחה שהיא הכלה לה. היא הייתה מוכרת, אבל היא לא פרצה לתודעה. ההחרמה הייתה, הייתה בתקופה הזאת, או בשנות ה-50-60, כי לפי מה שאני ככה הבנתי, הייתה גם החרמה ברדיו בתקופה שהייתה מפורסמת. נכון, אבל אני מתכוון איתך, מדבר איתך על סוף שנות ה-50, תחילת שנות ה-60. כבר אז היא החלה לשיר את השירים האלה, כשעוד זה היה באותה תקופה המזרחים היחידים שהושמו ברדיו, זה אולי פילפל אלמסרי וג'ו אמר, וגם הם בקושי. ומעולם לא הייתה זמרת ששרה, כאילו אישה ששרה מוזיקה ים תיכונית כזאת. ובזה הייתה חלוצה. אתה רשם את הפוסט מרגש בפייסבוק על מותה של דליה. איבדנו הרבה אומנים גדולים במהלך השנה האחרונה. מה נגע בך כל כך במותה? תקשיב, אני לא יכול להגיד שמותה נגע בי יותר ממוות של אמן אחר, אבל מותה מאוד כאב לי בגלל שהיא סיפרה לי על התסכול שלה מזה שלא משמיעים אותה, שלא זוכרים אותה, שכבר 20 שנה לפחות היא שרה ומופיעה ומנסה לדחוף את עצמה ברדיו, בטלוויזיה ובכלל בהופעות בכל הארץ, והתקשתה מאוד לעשות זאת, וביקשה שכאילו אחרי מותה שיזכרו את זה שהיא הייתה זמרת. זה מה שגרם לה, יגרום לה נחת, כאילו היא טענה. אז איך היא ניסתה לפרוץ בתקופה האחרונה? היא לא ניסתה, זה כל הקטע. היא הופיעה, אתה יודע, פה ושם, בקטנה, וחיה עם התסכול, היא לא היחידה, יש הרבה אמנים כאלה שמשלימים עם התסכול, ויכול להיות שאולי זה, אתה יודע, אחת הסיבות שהיא גם הרגישה קצת חולה בלב, כי היא סחבה את מחלת הלב כמה שנים, זה לא בא לה בפתאומיות. מה, זה, אתה חושב שזה כמו מה שקרה עם גדי שושן? גדי שושן הוא דוגמה, נכון, אבל דוגמה קיצונית. אבל אתה יודע, הרבה אמנים כאלה מתוסכלים, למשל נחום מימן הרגיש מתוסכל. יש הרבה אמנים שכאילו ותיקים ש... אתה יודע, ימי התהילה שלהם חלפו, הם מנסים עוד לקבל את העדנה המינימלית שהם מרגישים שהם רואים לקבל, וזה לא קורה. ודליה עמיהוד היא דוגמה לכך, כשהיא דוגמה לכך שממש כמעט שכחו אותה ומחקו אותה מההיסטוריה. אם תשאל היום אנשים מי דליה עמיהוד לפני שהיא נפטרה, אף אחד לא היה יודע מי, כאילו לא אף אחד, אתה יודע, הרבה אנשים לא יודעים מי. תודה רבה דודי. תודה לך.